טוב. מאיוש, הגענו לקטע המרגש. כמו תמיד, כרגיל. מאיוש, הגענו לקטע המרגש. כמו תמיד. במרחק של אלפי שנות אור, יותר נכון, אלפי קילומטרים של אוקיינוס. רצינו לאחל לך. המון, המון, המון מזל טוב. ולא מזלת מזל טוב, אלא מזל טוב. ושבאמת כל מה שאת רוצה בימים הקרובים יתגשם, ובשנה הקרובה יתגשם. תזכרי גם, מתחילה היום ברגע זה שנה חדשה. שבה תעשי רק מה שאת רוצה. וכל מה שאת רוצה. וגם אם השבוע האחרון של השנה הזו היה קצת קשה, או מאוד קשה ולא כיפי. ממש ממש קשה. או סיוט ו... אז מפה זה רק יכול להיות טוב יותר. נכון, ולהשתתף. תראי. וזהו, ותהני, ואנחנו אוהבות אותך נורא. ולמרות שאנחנו כאן בתחילתה של עוד שנה, של חגיגת יום הולדת בלעדייך ובלי ששלושתנו יחד. פעם יש לי הרגשה טובה יותר לגבי זה. תהיה בסדר. וזהו, מקוות שהסרטים קצת ימחישו את ה... געגועים והעוצמה שיש לשלושתנו, אני בטוחה מזה שאנחנו לא יחד, אבל זהו, כאילו שנה הבאה אנחנו יחד, 24 יחד, אלוהים שמור שאני אומרת 24, אמן, אמן, אבל 24 יחד, כי אם לא, אז כאילו מכות. אני לא 24, לא, שנה הבאה אני אהיה, אוקיי? לא. כן, אין ברירה. טוב. מאיה ממש סכנה, אגב. מאיה, אנחנו מחבקות ועושות לך פה את כל משחקי הצעיפים. מזל טוב, מאיה. מזל טוב, באמת מזל טוב. וכמו שבאמת יצליח לראות את הסרטים שם אצל רן מדנידין, שאין כמוהו, אגב. לא. אבל יותר מהכל... אל תכניסי קטעים של ניו זילנד באמצע. סליחה, אבל יותר מהכל... אין כמו מאיה. אין כמו מאיה. מזל טוב. אוהבות.